אז מה קורה חברים? כאן אני, Green Gamer Zone, משחק בשחייה. המטרה שלי היא להתאמן. אני מתאמן. ואחרי זה אני צריך ללכת לשחות שם. המטרה שלי להיות הכי טוב, לעקוף את כולם פה. טוב, בוא נראה מה יש פה. זה כאילו, זה כל זמן אני מקפל. טוב. אני צריך להיות פה יום, 2 ימים או 3, בשביל לקבל את זה. וגם את זה, וגם את זה. זה כמה ימים אני כאילו, אני צריך להיות פה כמה ימים בשביל להשיג פה הכל, אוקיי? זה לא כזה שווה. אוקיי. רגע, אמור להיות, הנה. כל פעם אני צריך להגיע בשביל רגע, אתם מכירים את הסרטון האחר שעשיתי עם זה להשתפר. זה כמו כזה, רק המטרה היא לשחות. טוב, אז אני אלך כבר לפה. קדימה. זה עוזר לי פה. אוי, אני רואה את זה, זה גודל לי. תראו את זה מטעו. זה מעלה לי אחד לשנייה. צריך קצת חיות. לך לקנות לי 2 חיות קטנות. אוקיי, לא כזה טוב בכלל, לא. זה טוב, זה טוב, זה טוב. רק 100 חיות אפשר פה לקנות. לא ידעתי. גרוע. זה כמה כסף, אוקיי. בוא נשים את כולם. בוא נבדוק כמה. אם כל פעם זה עלה לי 1, כמה עכשיו זה מעלה לי? 7. אפילו יותר טוב. אני יכול? וואו, תראו אותו. אני כמוהו בסוף. כך קשה. וואו, תראו. תראו כמה אני עולה. וואו, תראו זה. נראה לי זה, מה זה? מה זה עיגולים? נראה לי על הקוביות הקטנות. קדימה. איזה אני אלך לגע. וואו. אוי, יש פה מט קטן. אם אני אגיע לסוף אני מתחיל ממש להתחזק. כלום. הגעתי כבר, יופי. אני אגיע. עכשיו אני אלך לגב. הנה הוא נתחיל. 7 time. קיבלתי כמה דברים. טוב, מה זה? טוב. קיבלתי. טוב, אז קדימה. אני בינתיים משתפר. אוקיי. סתר הרעש הזה. סתר הדיבורים, הרעמים שלי דיברו לשנייה. רק שתראו, יש לנו אורח קטן בסרטון הבא. יש לנו אורח קטן שיק הולך לבוא לנו בסרטון הבא. אז תישארו בשביל לגלות מי זה. אם אני אשאר פה 8 דקות, אני אקבל את פופי. יאללה. המטרה שלי פשוט להביס את כל אלה. יש פה כנראה עולם הבא. אם אין פה כנראה זה ממש קשה, אז כנראה אולי יגיע עד לאחד השלישי. אמור להיות פה איפשהו אזור לעולם הבא. שיעורים. שתפר. קרוב כל כך לסיים. יאללה, קדימה.
אני כל כך קרוב. וסיימתי, אוקיי. עכשיו, זמן לקוביות. קוביות. זה הגב, זה ידיים. תראו אותי. איזה שרירים. הכי חשוב קוביות. צריך קוביות. אומייגאד, חשבתי. מה זה? מה זה? אבל יש לי משקולת כזאת קטנה כזאתי. What the frick? תראה כמה חיות יש לו. לא יש לו עכשיו. יש לי יותר טובות, לא? כמה חיות אתה באמת יכול לשים? 3 חיות. אז איך הוא... נראה. מה זה קוראים שיוצא לי משהו טוב? אוקיי, זה יותר טוב עדיין. זה יותר טוב מהחיה האחרת הזאת שקיבלתי. יפי, זה יותר טוב ממנה. אפשר לעשות שדרוגים כאלה ל3. הנה. זה לבל. רגע. לבל. מכרתי אותו נראה לי. שיט. מכרתי אותו. יש לי פה... עוד כמה. אני קרוב. קדימה. פה לא שמתי לב בגלל זה הגעתי. אוקיי. טוב, יאללה, קדימה. יאללה. זמן לידיים. טוב, אני אעבור לרגליים, כי גם ככה ידיים רחוקות. ידיים ממש שם והרגליים ממש שם. זה גם הליכות קטנות. קדימה. נשפר את הרגליים. מחר אני אקבל כנראה עוזרת כזאתי. וביום השביעי אני אקבל את זה. טוב. לי יש... אוקיי. הנה, אני יכול לקנות פה מאמן. הנה, אותה אני אקבל. אותה אני יכול עוד לא עדיין. אותו מאוד אהבתי. אותו אני עדיין לראות. רובקס. לא. הנה זה... רק אני אראה אותה. הנה, הוא האחרון. כמה? יפי. עכשיו זמן לידיים וזהו. אני עולה רמה. לא הבנתי כל כך מה זה. כל מה שאני אוכל פה עוזר לי יותר. הנה, עכשיו אכלתי משהו שעוזר לי על הידיים. אני אוכל עוד מעט עוד. מה זה? לא. הגעתי למטרה וקיבלתי 100. חייב להיות בו 4 ימים. עדיין לא הייתי פה. זה היום הראשון שלי, איך? אופסי. כנראה יכול להיות, אני לא יודע כמה זמן עבר, יכול להיות אולי או שאנחנו נקבל עד אזור הזה או עד אזור הזה, אחד מהם. קדימה.
תראו איזה חסרן אני. אני אחד אחר. כל פעם משהו שאני קונה זה מעלה לי. זה מהלבל שלי כאילו. אני לא אוהב כל כך לסיים. לא, מה אתה קופץ לי? קדימה. זהו, אני יכול, יאללה. מראה לי שיפור, אני יכול לשפר. קודם, אולי לא למרוא בקס, אוקיי. שלום לך. זה דברים לחוזק, אוקיי. אותך אני עוד מעט. אני רוצה לבדוק כמה אני. אני מתחרה נגד אנשים גם, אוקיי. אני אלפת קדימה. אני הולך לעקוף אתכם. בואו נבדוק מי יותר טוב בשחייה. אני נראה לי מגיע עוקף את כולם נראה לי. תראו אותי. אני חבר יותר. אולי אותו יכול להיות. מה? לא. אוקיי, זה הולך להיות קשה. אני הולך לעקוף אותו. אני עוקף אותו בינתיים, אני עוקף אותו. אני אעקוף אותו, אני עובר את זה. קדימה. חשבתי שאני אצליח, אבל תראו אותי. הוא הזה, אני לא מסכים שאני מצליח לעקוף אותו. קדימה. אני מגיע לפניו לפחות. לפחות מקום שני. וואו. טוב, קיבלתי כמה דברים, אוקיי. בואו נבדוק. זהו? יש סיפורים. לא אמרתי כאילו מה זה היה. אוקיי, כוח אחד. וואו. מי זה? וואו. לא שמתי לב שאני קצת נוצץ יותר. טוב, עכשיו אני... זה אוקיי. משהו פה עוזר לי. הנה. אני אשתה... 5. כך יהיה לי יותר טוב ויותר מהר. כמה בשביל לעלות? אני צריך להגיע ל5. אוקיי, זה הולך לקחת לי המון זמן. רגע אחד. אני רוצה רגע לדעת. יש פה איזה עוזר לעולם הבא? מה זה? כן, הנה, עולם הבא. נראה. עבר 10 דקות נראה לי מאז שהתחלתי את הסרטון. לא בטוח. טוב, הולך לקחת לי קצת הרבה זמן הולך לקחת לי. קדימה. שנייה, היה פה 8 דקות בשביל פופי. איפה פופי? אני רוצה את פופי.
לא. קורה לי. להיות חזק ויותר... יש לי 8 קביעים, אוקיי. יותר חזק. שים את זה, יאללה. כמה זמן זה? איפה אני רואה את זה, אבל... עשיתי שיקוי שאמור להעלות לי את הכוח. הנה, זה כל זה רק ב... לא, הנה סיימתי, יאללה, מהר. יאללה, קר. הנה אני רואה, זה טיימר. די, קורא עם זה. הנה, זה מראה לי. קדימה, אתה יכול. קדימה. לא אכפת לי שזה קשה לי. זה עדיין עוזר. אם אני אגיע פשוט לפה. קדימה, כמה זה שוקל? אוקיי. זה כמה אני יכול להרים. לא, זה כמה אני יכול. זה כמה אני מרים עכשיו. קדימה, אתה יכול. אתה כן יכול. טוב. קדימה. אני אעבור עכשיו לידיים. קדימה. טוב, הולך לקחת לי קצת הרבה זמן אז אני קצת אעצור ויראה לכם את הסיום. אז חברים, חזרנו ותראו אותי איזה חזק אני. תראו. עכשיו אני רק משפר לי את הרגליים. שמתי לי רק 50% לרגליים. כל פעם הבאתי לי כמה קצת לאכול. יש לי 100% למשקולות. כוח, 20% כסף. אני הולך לעקוף את השני, אני אומר, כן. צריך לעקוף אותו, אני חייב. ייקח לי הרבה זמן לסיים את כל זה, אז המטרה שלי פשוט לעקוף את השני. כן, את השני אני צריך לעקוף. אחד כבר עקפתי, את האחרי זה אני צריך לעקוף. זו המטרה שלי, להגיע עד לחיה הזאתי, וזהו, כנראה הסרטון הולך להיגמר. ולהגיע עד לשם, בואו אם אני אספיק, תישארו לגלות. What the freak, זה. לא. מי רדפה אחריו הזאתי? איך נראית? לא, אני לא יכול ללכת אחורה בשביל לדק. קדימה, חזק יותר.
קדימה, רגליים, חזק יותר. בואי לגלות רגע. אם אני לא אפסיק רגע. חזק. אוקיי, 60. הנה. האם זה יישאר ככה או לא? בוא נראה. אם אני אצליח. נראה לי כבר אני אשפר, לא? או ש... לא, קודם אני רוצה לראות אם האמת, כי אני אחרי זה הופך להיות מאוד חלש. ואני כמעט יכול להביס אותו. האם אני יכול? בוא נבדוק. 3, 2, 1. פו. אתה לא יודע, אני אקוף אותך, אני אומר לך, אין לך סיכוי נגדי. אני מוביל, אני יודע. קדימה. תראה, תראה אותי. אתה יותר טוב ממני. איזה לוזר. טוב, הנה עברתי לפה. איפה הכי... הנה, רגע, לא ראו אותו. 5 עכשיו. לא. לא, היא גם... בוא נבדוק רגע. היא מנצחת אותי. תראו את הקוביות שלה. ותראו את הרמה שלה. אין לי סיכוי. אין לי סיכוי נגדה. היא מסיימת לפניי. What the frick? אני יוצא כבר. טוב. לא, אני לא רוצה להצטרף. What the frick? תראו איך אני נראה. יש לי 5 דקות. מעכשיו להתחיל להתאמן. לא. הם גנבו לי, הלאה. אני חייב להגיע. בואו נבדוק האם אני אצליח אולי לעקוף ממש את הרמה שלו או לא. נראה לי... עדיף לי כבר לקנות אותו, לא? יאללה. קניתי. אני צריך מאמן. 5% יותר. הייתי יכול לקנות פשוט אותה. וואו, כמה מילים. מעניין אותי רגע, כמה אני צריך? כמה? ברו! שים לב! תראה כמה! what the frick? יש לי עוד 4 דקות נותרו לי. אוי לא, אני צריך. עכשיו אני... קדימה. רוץ, אני חייב לקנות חיה חדשה. אני לקנות שכנראה יש... כמה שאני יכול פשוט, כמה שאני יכול. לא, גרוע. קיש. אני חייב משהו טוב, אני חייב משהו שאני יכול לשים. אחרון, לא, הכל גרוע יוצא לי. אחרון חביב, בבקשה משהו טוב. לא אותו אחד. אוקיי, זה יותר טוב לא. יותר טוב לכלום. טוב, אני אלך להתאמן וגם ימשיך. בואו, תראו כמה אני מרים. טוב, חיות. זה. זה משפר אותו מאוד יותר, כאילו. אני רוצה להעלות את המרמה, כאילו עכשיו אני אבטל אותו ויעלה לו יותר טוב. יאללה. מה? אוקיי, במקום זה מחקתי... אוקיי. הכל טוב.
יאללה. כמה? קדימה. קיבלתי. כמה זמן? 2 דקות אחרונות, קדימה. רוץ לגב, רוץ לגב. אוקיי. אולי קצת יותר, אולי אני אנסה להגיע, אולי... כן, עוד... נראה לי לא. קדימה, אני יכול להשיג את זה, לא, אני... יש לי 2 דקות אחרונות. גם ככה יש לי 2 דקות, אני כבר... אני אעשה עכשיו את הגב. זה כבר ייקח לי 12, יאללה, קדימה. זה אמור עכשיו להיות לי קל יותר, קדימה. קדימה. מה זה? ניקח פשוט עוד יותר. קדימה, יותר חזק. כמה זה? כמה? יש לי עוד דקה. דקה אחרונה. מהר. קדימה, מהר יותר. לא. קדימה, אני יכול. אני חייב, קדימה, אני פשוט... לקח לי עוד 9. קדימה. קדימה, אני חייב לסיים אותך מהר. אני אקח פשוט כל הגב. קדימה, אתה יכול. קדימה, אתה יכול. קדימה, תישאר. זמן, תהיה איתי יותר. קדימה. יש. מהר, תהיה מהיר יותר. אין לי סיכוי להגיע לאחד אחר. איי. חשבתי אולי אני אספיק, אבל לא. יש לי עוד 5, 4, 3, 2, 1. נגמר זמן. רגע, קיבלתי יום חיה. כמה היא עזרת? כמה? אני לא מצליח. 2K. לא כזה עזר. טוב, אז אני אנסה. לא. קדימה, בוא נגדי. אני מנצח אותך, תראה. לא, בוא. אוקיי. קדימה. אני יכול להגיע אליו, אסור להפסיק, אני יכול לעקוף אותו. רק אל תפסיק. אני יכול לעקוף אותו. נראה לי. נו. רק עוד קצת, תן לי. אני עוקף אותו. יש לי פה בצד את המהירות שלי. זה לא כמה שהמהירות. מה זה? זה המהירות הכי איזי, הכי גרועה שלי. אני מקום שלישי, טוב חברים, זה היה הכל להיום. אל תשכחו לשים לייק, להירשם לערוץ, ויאללה, ביי.